טוב, אני בדרך כלל כל ההרצאות באוגוסט פינגווינס, סורס קוד, עניינים, כל מיני יורדים כזה עמוק פנימה ללייסנסינג, ואני רוצה לדבר קצת על, גם על כסף, שזה המון, כשהתחלתי עם אופן סורס, יאה, כסף, כן, אבל כשהתחלתי עם אופן סורס בערך לפני 10 שנים, אז יצא לי קצת להכיר גם חלק מהאנשים שמצאים כאן בחדר, והיה כזה את הסטלמיניזם הזה, את החירות, פתוח, כאילו, ואני חושב שאחד מהאתגרים של כל האנשים שמצאים כאן בחדר זה to live the dream, ובוא נתפרנס מהדבר הזה. אז חלק מכם ממש מתכנתים בחברות ונוגעים ומתעסקים עם open source, אבל מה שאני רוצה לספר לכם על איזושהי קהילה שאני חבר בה, שאני חושב שיש כאן איזושהי דרך לחולל את התהליך הזה, לאיכשהו לחולל קהילה שהיא תחולל כגלים אחר כך גם כן איזה אקוסיסטם כלכלי כזה, ואז באמת to live the dream. אני לא מקבל מישהי שלוחצת על זה, אבל לא. קצת עליי, אני משתמש באמת כעשור באופן סורס מ-98-99, ליוויתי את כל אוגוסט פינגווינס האלה מהצד וכזה ספקטטור ספורט. אני מתעסק ב-6-7 שנים האחרונות כמנהל בכל מיני כובעים, גם כשהייתי בחברה וכשכיר, אבל גם עכשיו כ-geek herder, אנשים שמישהו שמתרגם את העולם החיצוני למדבר גיקית. הדרופל אגר זה סתם, לא הבאתי הפעם, שנה שעברה הבאנו, אבל זה לא הבשיל בזמן איזשהו. ובאפריל 2006 הקמתי עם עוד שותף שלי, זוהר סטולר, את לינובייט, והמטרה היא בעצם הייתה רק לעשות דרופל. הבנו את הפוטנציאל שאנחנו רואים בדרופל, שראינו עוד אז לפני 3 וקצת שנים, והפוטנציאל הזה הוא באמת הוכיח את עצמו, ומאז אני עוסק ומתפרנס מדרופל. קצת למי שלא מכיר את דרופל, מי שחדש, דרופל היא מערכת ניהול תוכן, היא זוכה בכל מיני פרסים, לא יודע מה המהות של הפרסים, עוד כמה זה מדרג אותה מעל או מתחת, אבל היא זוכה בכל מיני פרסים. ארגונים ענקיים בעולם משתמשים בדרופל, כלומר, גם דיברנו על ג'אבר, כולכם מכירים את אובונטו, ספרד פיירפוקס, אלה כולם אתרים שמבוססי דרופל, אבל גם כל מיני דברים זוטות יותר קטנות, כמו IBM, או אדוב, או פדקס, או נייק, או האום, או הבנק העולמי, או כל מיני ארגונים וחברות באמת באמת גדולות משתמשות בדרופל. גם בערך איזה שליש מהאומנים בעולם משתמשים בדרופל, כי יש איזשהו טרנד גם של סוני BMG וגם של וורנר ברזרס להרים קהילות לאומנים. אז בריטני ספירס וג'ניפר לופז וג'סטין טימברלייק ואוזי אוסבורן וגרייפול דד וכל מיני חבר'ה, לכולם יש אתרי דרופל, כולם עושים את ה engagement הזה עם הקהילה, יוצרים את הקשר עם ה... וקצת על דרופל בישראל. בדרופל בישראל מפלגות ועמותות ושס וחלי יחימוביץ' והתנועה הירוקה, שיש כאן הרבה חבר'ה שנרתמו ועזרו, העיר לכולנו, כל מיני, יש יותר ויותר נוכחות, ואלה גם אלה שאני יודע עליהם. יש הרבה חברות שבונות אתרים, ובאמת זה החברות הכי גדולות במשק הישראלי שבונות אתרים, חברות כמו ריל קומרס שעשו את ויינט, ואי-וייב שעשו, לא יודע, כאלה, תחנות בקופות חולים, אבל גם עוד הרבה מאוד פרויקטים מאוד מאוד גדולים ומרשימים, קומרקס, קודואזיס, יש הרבה חברות שבונות את האתרים, והם לא בכלל כך מחצינים החוצה שזה נעשה בדרופל. אז כתבתי כאן חלק מאלה שאני מכיר. יש הרבה חברות הייטק שמשתמשות עם זה, מפעלים, טוטנאור זה מפעל חיטוי ציוד רפואי, העסק הזה הוא נכנס למיינסטרים. אז לא בהכרח צריכים להילחם
ולהכניס את לינוקס הנה לתחנות העבודה, אבל אחד מהניצחונות שאנחנו ראינו מעולם של האמבדד, שם למטה בתוך המכשירים הקטנים, ושלינוקס כל כך נפוץ שם, ומה שיפה באופן סורס, שאנחנו גם רואים את זה באפליקיישן סטאק, שם למעלה יותר ויותר חברות, כלומר הניצחון הוא לא צריך בהכרח להיות של לינוקס, אלא של הקוד הפתוח בכלל, ויותר ויותר חברות הם באים עם דרישה, שאנחנו רוצים את זה בקוד פתוח, אבל לפעמים הרבה שמגיעים אליי, אנחנו רוצים את זה בדרופל, כדי למנוע את הוונדור לוקין שעידו דיבר אליו. כלומר, הדברים האלה מפריעים ללקוחות, והלקוחות לפי זה בעצם מייצרים דרישות. כל בר אילן, כל אוניברסיטת בר אילן, לקחו ממש החלטה מערכתית, אנחנו את כל האתרים שלנו מעבירים לדרופל. היה שם מישמש אטומי, אתרים בג'ומלה, בדוטנט, בוורדפרס, סטטיק HTML, גוגל סייטס, כאילו כל דרך איכשהו לשים אותיות באינטרנט, היו שם אתרים, באים למחלקת תקשוב, תתמכו בזה. איך אנחנו, זה לא זה, יצא שם איזו הוראת מנכ״ל, לא עושים יותר אתרים, ממקפיאים את כל התהליך הזה, ובנו שם צוות. אם פעם לעשות אתר חדש בבר אילן זה היה לוקח משהו בין חודשיים שלוש ואיזה 20,000 שקל, אז היום יש שם שני עובדים ב-60% משרה, והם הם מרימים את התשתיות הטכנולוגיות ביומיים, והצווארי בקבוק זזו לאפיון ולהזנת התוכן, שזה כאילו החזירו את המלחמה לצד של הלקוח. הטכניון, המון אגודות סטודנטים, תיכון בליך ברמת גן, כל הילדים שהיו שם שהרימו דרופל כבר סיימו בית ספר, אבל יש שם עדיין נציגות. שניסיתי לעשות כאן, אמנם קטונתי או גוותי, תלוי איך מסתכלים על זה, אבל אריק ריימונד, הוא בקתדרל בזאר, הוא פשוט לקח פרויקט והתחיל להסתכל פנים על הדינמיקה, הוא ניסה להסביר את התהליך האופן סורסי הזה, דרך הדינמיקה שהוא ראה בתוך ה... זה פאץ' מייל או צפריר, מה זה? פאץ' מייל, סבבה. אבל אחד מה... והוא התחיל להסתכל על כל מיני פאטרנים, וניסיתי... מצד אחד, כל הזמן הרגשתי חוב מוסרי לראות כל מיני גרפים לתוך קהילת הדרופל של איפה אנחנו נמצאים ואיפה... אז זה נתן לי אחלה תירוץ להתחיל להסתכל קצת פנימה ולנסות לזהות כל מיני מגמות שקורות בתוך קהילת דרופל בישראל ולנסות להבין מה זה אומר או אם אני יכול ללמוד מזה משהו. עכשיו, דרופל ישראל קם בערך ב... 2006, אני חושב שזה אפריל 2006, ואני הקמתי אותו ביחד עם אדם בשם אמנון לבב, שהיה לו את הדומיין, יצרנו איזשהו שיתוף פעולה, לשנינו היה אינטרס לקדם את דרופל, והתחלנו, לא היה לי קהילות קודם, ואחד מהדברים, אני לא יודעת כמה רואים איזה טוב, אבל אחד מהדברים שאנחנו רואים, זה את המשתמשים עצמם, שזה חצה לאחרונה את הקו של ה-2000 משתמשים. את התכנים עצמם, הנודים, שאנשים כותבים בלוג פוסט, מספרים על משהו, זה בעצם הקו הכחול והאדום. אבל מה שמעניין, ואני אגע זה בהמשך, זה לראות את הקו הצהוב הזה. אתם רואים את הקו הצהוב? כי פתאום, סבבה. כי הוא... הצמיחה שלו היא פחות לינארית והוא יותר אקספוננט כזה. ואחד מהדברים שאני רוצה לנסות זה אולי לנסות להבין את האקספוננט הזה. האקספוננט הזה זה בעצם התגובות, זה הקהילתיות הזאת. כלומר, אם אני אדבר לעצמי ואף אחד לא יגיב, אז לא יהיה כאן, לא תהיה כאן צמיחה, ולא, הדבר הזה הוא לא יחולל את השיח, שאחר כך אנחנו נדבר וננסה להבין איך לקוחות ואיך ספקי שירות ואיך אנשים משתמשים בשיח הזה. אז יש כאן עוד כל מיני גרפים, יש את מספר יצרני התוכן, כלומר כמה אנשים ממש לאורך זמן. עכשיו זה המספר היוניקי של אנשים שמייצרים את התוכן, אז דיברנו על 2,000 אנשים שרשומים, אז יש 400 שייצרו תוכן, לא סליחה, יש שם 600 אנשים שייצרו תוכן, אבל 400 אנשים יוניקים מתוך קהילה הזאת שהגיבו, אז זה גם מעניין. לקחתי את ההתפלגות, לקחתי את אותם, אני פשוט ישבתי על ה-MySQL, התחלתי לעשות כל מיני קוויריז, זרקתי את זה לגוגל דוק ולראות
אבל זה גם מעניין לראות, ואחד מהדברים, אני אנסה להסביר לכם את ההתפלגות הזאת. אז אם בראשון לראשון 2007, בערך 4 חודשים, חצי שנה אחרי שהקהילה הזאת קמה, אם מסתכלים על מי מגיב, אז יש את לבבי, את אמנון לבב, שהוא, כלומר, זה היה, התחיל לכתוב שם, והוא גם, אנחנו תכף נדבר גם כן למה אנשים כותבים. יש כאן בכלל את מתי, שהוא בכלל בחור מג'ומלה, שהוא בא מג'ומלה, הוא נכנס לדרופל, אבל הוא גם כן בתוך השיח ובתוך הדברים האלה, זה היה מעניין להסתכל, כי פתאום יש מישהו שנותן לך מבט מהצד השני, ורק אחר כך יש את, נראה לי, את זוהר ואת ליאור, ואנשים כאילו, שוב, אנשים שאולי מההתחלה היה להם אינטרס לקדם את הקהילה הזאת, גם לא בתמימות של יאללה בוא נדבר ונחזיק ידיים בדרופל, כי אנחנו בעצם מתפרנסים מזה. אז גם התפיסה שלי וחלק מה... כשאני אמרתי אני אקים את דרופל בחינם, אני אעשה, אקים את הקהילה, את הקהילה הזאת, כל הרעיון הזה, כל מה שביקשתי זה שיכתבו באדיבות, כאילו איזשהו רפרנס קטן, זה אותו בלוק עם הרפרנס באדיבות לינובייט, זה מה שבנה את החברה שלי. כלומר, עכשיו זה פחות מה שמכניס את העבודה, אבל מה שהחזיק אותי 3 שנים ומה שבעצם גרם לצמיחה של החברה הזאת, זה המיתוג הזה בתוך דרופל, ובעצם דרך הבאדיבות הזה המון המון אנשים הגיעו אליי, והיה לי הזדמנות לפחות להציע הצעה. כשאנחנו מסתכלים על זה, היום אנחנו רואים פייצ'ארט הרבה יותר מופרע, הרבה יותר אנשים מגיבים, אבל מה שמעניין כאן זה שהאנשים שמגיבים בערך כל האזור הזה, זה ספקי שירות. אני תכף אדבר על אותם חברות, חלק מהחבר'ה האלה נמצאים כאן היום. יש כאן גם חבר'ה שדרך הדרופל ודרך הפרנסה בדרופל, והם לא באו בשביל להחזיק ידיים וקוד פתוח. אבל דרך זה הם פתאום מבינים איך הפעילות בתוך פרויקטים של קוד פתוח, איך זה בעצם משווק אותם ואיך זה מקדם אותם. ואז הם לא באים, הם לא הגיעו לחדר הזה מתוך אידיאלים. אבל הם הגיעו מתוך, ואנחנו רואים את זה המון המון באופן סורס, שהתרומה לאופן סורס זה אחד מהצורות שיווק הכי אפקטיביות שאתה יכול לעשות. ואני ממש, אנחנו ניגע בהם. יש כאן גם את ההתפלגות של יצרני התוכן, אנשים שכותבים את הפוסטים. ואנחנו שוב רואים את זה הרבה יותר רחב, עם הרבה פחות אנשים. ובהמשך אנחנו רואים את זה... נפתח כזה להרבה הרבה יותר אנשים. שוב, רוב האנשים שכותבים את התוכן הם ספקי שירות ואנשים שונים שירותים בדרופל. אני מדבר על הרבע הימני או נגיד החצי העליון, זה בטוח. רגע, זה בשנה האחרונה? זה מצטבר. זה בעצם מצטבר. כלומר שבעצם כל הרבע שהיו בהתחלה, נכון, תופסים נפח, אבל אפשר לתת את הדברים האלה, לאט לאט נחתך להם התכנים, וגם כן הפוסטים, יש כאן איזשהו מקום, איזשהו יוזר, שקוראים לו SEO Web. מה זה SEO Web? כי לפני איזה שנתיים, אז אנשים התחילו להזין כל מיני תוכן SEO לתוך דרופל ישראל, ואז יש כאן איזה סגמנט. האם זה חבר מועיל בקהילה? לא. אבל זה חלק, כלומר, אי אפשר להסתכל על הנתונים האלה כקדוש או משהו כזה. 8 דקות! לא שומע חזרה על זמנים. עבודה בדרופל, לא הספקתי לעשות את ה... דווקא היה לי דרך להוציא את זה מדרופל ישראל, זה הגרפים העולמיים על פני... אלה בעצם על פני כמה שנים, וזה מתוך איזשהו אתר שמתעסק עם הצעות עבודה. השוק העסקי בדרופל הוא מאוד מאוד... אפשר לעשות המון המון דברים בדרופל, ומתוך זה יש דרישה יותר גדולה לאנשי דרופל. גם סתם כהרגשה, בדרופל ישראל יש דרישה לאיזשהו בן אדם שייתן איזשהו שירותים, נראה לי זה פעם בשבוע לפחות, כאילו משהו כזה. אז כל הזמן יש פרויקטים שנכנסים בתוך מאלה שדורשי עבודה. אחד מהרעיונות של זוהר, השותף שלי, היה בואו נייצר איזשהו אינדקס של עסקים. גם התפיסה שלנו בתור חברה, היא אף פעם לא הייתה, ברגע שהתחילו להיכנס חברות נוספות פנימה, אז זה לא היה להתקפד ולהגיד, רגע, מה אתה נכנס לי הטריטוריה, זה שלי, אלא זה היה כאילו לברך אותם בחיבוק, ויאללה בואו נעשה כאן שמח.
והיום יש מעל 40 אנשים שמגדירים את עצמם ספקי שירות, אבל זה יכול להיות גם חברות הוסטים שהן דוחפות את עצמן, זה יכול להיות מעצבים, זה לא בהכרח אנשים שמתכנתי דרופל, אם ככה הייתי מגדיר את ה... אבל זה מאוד טוב, כי זה מייצר איזשהו אקוסיסטם של הרבה מאוד דברים והרבה מאוד חברות שיודעות לתת שירותים לדרופל. מה שקורה היום זה שמתוך ה-40 האלה יש איזה 15 שהם כאלה יותר, הם גם רואים אותם יותר בתוך הקהילה, רואים את העבודות שלהם, וזה מאוד מעניין להסתכל על החברות האלה ולראות גם את את התהליכי צמיחה שלהם. אז אני אמרתי שאנחנו נחזור לשתי נקודות האלה. אז יש לנו את השלב של המקק. זה המסה קריטית קהילתית. אתה ככה עדיין קטנצ'יק. והרעיון הוא זה שהתפנית הראשונה באקספוננט הייתה בעצם קצת לפני 2007, כשזה הפסיק להיות ארבע אנשים שמדברים אחד עם השני, ואנשים התחילו להיכנס פנימה. גוגל נתן זה קצת גוגל ג'וס, ואנשים מתחילים לדבר אחד עם השני. פתאום יש איזו עלייה מסוימת בתגובתיות, כאילו שהיא לא צמודה לעלייה במספר האנשים. אבל מה שממש מעניין, שהפנייה הבאה היא בדיוק כשאנחנו פתחנו את האינדקס של הספקי שירות. עכשיו, מה הקשר כאן? הקשר כאן זה התנה, זה התחילת נוכחות עסקית. ומה שקורה כאן זה שבעצם אותם חברות התחילו להציג את עצמם, התחילו להבין שזה איזושהי פלטפורמה לשווק את עצמם. ואז אם יש להם משהו מעניין, זה מעבר לקטע הקהילתי ולהחזיק ידיים, הם כותבים את התוכן הזה, כי הם יודעים שאנשים קוראים את התוכן הזה. לי היה איזשהו הדסטארט של איזה שנתיים, שכאילו אנחנו התחלנו לכתוב את הדברים האלה, והתחלנו להתפרנס מתוך הדברים האלה, ורצינו לייצר איזשהו מקום, לתת לכל החברות האלה איזשהו זירה כזאת להפגין שרירים, להראות מה הם יודעים לעשות. ואחד מהדברים שאני הכי גאה זה הסוג היחסים וסוג המערכות יחסים בין החברות האלה. כי יש קהילות אחרות שהן הרבה הרבה יותר תחרותיות וחותכות מחירים והן מלכלכות אחד על השני, והצלחנו ליצור כאן משהו שהוא נקי וחיובי. אז למה בעצם, נגעתי את זה כמה מקומות קודם, אז למה העוסקים האלה והעסקים כותבים תוכן? אז א', יש את הקטע הזה של השיווק והחצנת השירותים שלהם. יש, אני כותב משמע אני קיים, אני נמצא שם. האיכויות של ספקי דרופל האלה מאוד מאוד משתנות. כאילו, יש אנשים שהם אלופי העולם, ויש אנשים שבקושי יודעים כאילו לשים את ה... פשוט טיפה יותר חצופים, אבל סבבה, תהיה שם, אין לנו שום בעיה עם זה, כי בסופו של דבר הלקוח בוחר, והוא מסתכל והוא מדבר, והמון לקוחות שלנו אנחנו יודעים שהולכים אחד אחרי השני באינדקס, ועל הבסיס הזה הם מקבלים הצעות מחיר. הדבר השני זה בעצם המיתוג בתור מומחה בתחום מסוים. כלומר, יש איזושהי חברה שנקראת CPO, הם החליטו שהם לוקחים את התחום הזה של המסחר אלקטרוני. 5 דקות, לא שומע, כן. אבל הם לוקחים את התחום הזה של מסחר אלקטרוני. והם מציגים את עצמם, זאת המומחיות שלי, זה המיתוג שלי, וזה תהליך שהוא יפה, כי הם לקחו לעצמם איזשהו נישה אחת. אבל אנשים שחפשים מסחר אלקטרוני ורואים את כל הפוסטים שמתעסקים במסחר אלקטרוני, או איך הם קופצים על תגובה של מישהו שהתעסק עם מסחר אלקטרוני, אז הם מגיבים לזה ואומרים, וואלה, כנראה שהבן אדם מבין במסחר אלקטרוני, וזה עוזר להם לקחת החלטה. ויש כאן גם כן איזשהו פאורפליי, וזה משחקי כוח כאלה של מה שאני קורא לו השרשרת המזון. יש כאן איזה מיקום בתוך השרשרת המזון, רואים את זה הכי טוב היום באתרים חדשים בדרופל, שזור באתר שאומר אתר חדש. ואז אחד אומר, הנה אתר חדש. והשני אומר, אוי, יפה מאוד, אבל את ה-H1 סמנטית לא עושים, כל אחד מתפלצף קצת על השני, שהוא אומר לו, תשמע, באיזה מודולים השתמשת, ולמה לא השתמשת בזה, ותסתכלו ממש, כל האתרים האחרונים, אתם רואים את התחלופה, לפעמים זה עם אותם אנשים, אבל כל אחד מגיב על העבודה של השני, ומחמיא לעבודה של השני, ואומר, יפה מאוד, אבל למה לא עשית ככה, ויש כאן איזשהו מקום להתבטא מסביב גם לעבודה, מעבר לישות של החברה, מסביב לעבודה. הדבר, מה שאני מנסה להגיד, או המסר שאני מנסה להעביר כאן, זה ש
הדבר הזה הוא לא צריך להיות, א', הוא לא קיים רק בדרופל. דרופל ישראל זה לא מקום כזה מיוחד. יש ג'ומלה ויש וורדפרס ויש כל הקהילות האלה שהן קהילות שהן יותר אינטנסיביות או פחות אינטנסיביות, אבל אני מדבר על איך לקחת את הנוכחות הקהילתית הזאת ואיך להתאגד אנשים בפנים בשביל להתפרנס מזה. הגאווה הכי גדולה שלי זה שאני מחזיק חברה שזה 11 אנשים מתפרנסים מקוד פתוח, שזה, אני לא לוקח את זה כמובן מאליו, ועוד יותר שיש כאן עוד איזה 40 אנשים או 40 ישויות כאלה שהם גם כן, זה יותר רחב. פתאום עוד יותר אנשים, זה לא שלי, אבל זה, אני שמח להיות חלק מהתהליך הזה. ואז כל האנשים האלה בעצם ביחד מתפרנסים, ומה שדיברתי עליו ב-Living the Dream. אז... אוקיי. אז א', אני גם רוצה להגיד תודה, הרבה אנשים נמצאים כאן בחדר, שאלה בדיוק אותם, גם עוד לפני 2008, אלה בדיוק החברות האלה והישויות והאנשים האלה שתורמים כל הזמן בתוך דרופל ישראל. הם עושים את זה גם כן, לא בגלל שהם רוצים להחזיק ידיים ולשיר קומביה, אלא בגלל שהם מתפרנסים מזה, בגלל שהם מקדמים את עצמם דרך התהליך הזה. והם מבינים שלתרום בתוך הקהילה הזאת זה משהו שמגדיל את כולנו. אז אני נמצא בתוך הדבר, אז אני ממותג בתור מישהו שמבין משהו בדרופל. כשדרופל גדל, אני גדל. וזה בעצם, אבל זה אינטרס משותף. אז במקום להתחיל להילחם אחד בשני, כל האנרגיה הולכת למקום אחד. וכשדיברתי על לא רק בדרופל, זה לנסות, השראה זה מילה גדולה, ואני לא רוצה להשתמש. אבל הרעיון הוא שכל פרויקט זה יכול להיות... CRM'ים כמו V-Tiger, זה יכול להיות ERP Solutions, כל מיני דברים. יש 1,000 מוצרים ו-1,000 פלטפורמות פתוחות בקוד פתוח, ותמצא משהו שמדבר אליך ותמצא משהו שעושה לך את זה, ותקים את הקהילה מסביב ותחבק את האנשים שנכנסים פנימה. דקה אחרונה, אני בתזמון נדיר, ובעצם תיקחו את האנשים האלה, ואני חושב שזה המנוע הצמיחה האמיתי של קוד פתוח. זה בעצם ברגע שהכסף זה לא דבר רע, הכסף הוא קטליזטור לתהליך, הוא מאיץ את התהליך, וברגע שלי יש אינטרס לשווק את החברה שלי על ידי זה שאני נותן, זה בדיוק אותו דבר שקורה ל-IBM ולאינטל ולכל החברות האלה. הם רוצים לעשות כסף והם תורמים המון לקוד פתוח.